קבלו את מצטייני הנהלה. מחטיבת תפעול אגף משאבי אנוש, בוריס קליינר, מנהל מדור שכר. על המסירות, האחריות והתרומה הגדולה שבוריס מביא לצוות. על החיוך, גם בתקופות מאתגרות. בוריס, מקור השראה וגאווה לכולם. בהצלחה רבה בהמשך הדרך. מחטיבת תפעול אגף המעבדות, סמיה דהמשה, רכזת נושא. זכייתה של סמיה הינה ביטוי ישיר למסירותה, מקצועיותה ותרומתה יוצאת הדופן למחלקה. נכונותה לסייע והחיוך התמידי על פניה הופכים אותה לעובדת למופת ולנכס אדיר עבור המחלקה. מאגף מערכות מידע, תומר סתיו, תוכניתן AS400. תומר, מסור לעבודה, אמפתי ואחראי, מפתח מוביל בעולמות הרפואה בעידן המודרני. גאים ושמחים שהנחה חלק ממערכות מידע ומשפחת לאומית. המשך כך. מחטיבת כספים ברכש, אגף כספים בכלכלה, בפי בן אדיבה, מנהלת מדור תשלומים. בפי מנהלת את כל מערך התשלומים בקופה בצורה יוצאת דופן. היא מקצועית, לויאלית, עצמאית ומסורה. זכינו בך. מחטיבת כספים ורכש, אגף רכש ולוגיסטיקה, אריאל לב, בקר מלאי. עובד מצטיין, זאת לא רק הצהרה, זוהי דרך לומר תודה. על מקצועיות גבוהה, מסירות רבה, יוזמה וחשיבה עצמאית, אריאל תמיד נרתם לסייע לכולם, ומהווה חלק חשוב בפרויקטים חוצי מחלקות באגף. מחטיבת הלקוחות, אגף שיווק, רותם הורן שדה, מנהלת תחום שיווק. רותם עובדת מקצועית ומסורה, חרוצה מאוד, אכפתית וטוטלית מאוד לכל המשימות שתחת אחריותה. רותם מפגינה יצירתיות, קריאטיביות ויוזמה במגוון תחומי אחריותה. בין היתר, יזמה את רעיון הטבה לנשות המילואימניקים שהביא לתוצאות מצוינות. כל הכבוד למצטייני ההנהלה.